ורע. בחגים זה תמיד כך, בטח יראו בתותח. איזה תותח? על אחת הסירות שלו שוגנות על הוולגה יש תותח. תמיד כשמקבלים או מלווים את האדון יורים. אבל להתחתן צריך שיקול דעת. אם לחשוב על זה, או גודלו בעשה חשבון לא רע. הרכוש לא גדול, אין ממה לתת נדוניה, אז היא קיבלה את קרן בשביל. היא אכלה נבחרת. כן, תודה רבה, לא ציפיתי. תביא אלה כמה אני חייב בשביל לתת? אתה כבר בעצמך יודע, בסירי דניליץ, זאת לא הפעם הראשונה. חמישה רובל, אדוני. חשבתי, אולי נעשה את זה יותר זול. ולמה שיהיה יותר זול? אני לא מתווכח, אז בת נטפלת, קחי את הכסף אליך. אל תתערב ביניהם, יש אחרים. בסירי דניליץ, הסנונית מגיעה. מצוין, גברתי. מסיה, נוסעת הביתה במרכבה שלך. קחי אותה רק, שלחי לי אותה מהר בחזרה. אם אני חוששת ואיני מעזה לשפוט אותו, לא ארשה גם לך. טוב. לריסה, אני רק מבקש שתגידי ביושר. מה אתה רוצה? במה אני גרוע מפרטוב? לא, לא, הנח לזה. אבל למה? לא כדאי, לא כדאי, איזו מין השוואה. דווקא יהיה לי מעניין לשמוע. לא צריך, אל תשאל. אבל מדוע? כי ההשוואה לא תהיה לטובתך. אני בא מהמים, על הוולגה אין אבק. בכל זאת, אדוני, הרי אי אפשר בלי, הסדר טוב מחייב. שנה שלמה לא ראינו אותך. זה בשביל... ברוך הבא, אדוני. טוב, מספיק. לכי, שכחתי להציג לך את ידידי. וסילי דניליץ', אני שמח להציג, רובינזון. ואיך השם המלא? לא, לא צריך שם מלא, קוראים לו סתם ככה רובינזון. סרש! מה העניין? צהריים, ידידי. אני מורעב. חכה, תכף נגיע לאכסניה. וואלה! קפה! למה לברוח מפני אנשים? זמן, להסתדר, להתאושש. אני שמח, אני מאושר. תני לי להתענג על המצב החדש. להתפאר. כן, להתפאר. אני אדם בעל עקרונות. בשבילי הנישואים הם דבר קדוש. אם יורשה לי לדעת, בעלך לעתיד הוא כמובן אדם עתיר מעלות. לא, יש לו רק מעלה אחת. זה לא הרבה. זה שווה הרבה. כלומר? הוא אוהב אותי. לעונג הוא לי זאת. אני שמח להציג לכם את ידידי החדש, הלורד רובינזון. נעים מאוד. נשק את ידי הגברות ובוא הנה. כמעט לא יצא לו להיות בחברת גברות. מזמן יצאת מאנגליה? יש. כן. אתה לובש עיניים בבקבוק, חרית איגנטית למותר. בבקשה, בבקשה. האנגלים, את יודעת, שותים כל היום מהבוקר. באמת? יש. הם אוכלים שלוש ארוחות בוקר. באמת? יש. טוב, תמזום. If you please. הזמן גם אותו לארוחה. ומה שמו? סר רובינזון. סר רובינזון? אוהב בטובך לאכול אצלי הערב. I thank you. חרית איגנט יבנה, אני הולך הביתה. נשארו לי עוד כמה סידורים. אני מצפה לכם, רבותיי, היה לי הכבוד. גם אנחנו כבר צריכים ללכת. להתכונן, ארוחה. עבור, רבותיי, לא כולם בבת אחת. נו. חתן מצחן בעיניך. בעיני מי הוא יכול לצוחן? קרה משהו. החלפנו כמה מילים. מתנפח כמו משרת. חכה חכה, נדע אנחנו משתעשע. מה אתה מתכנן? דיבר. אני מורעל! מה שתית? על הבקבוק היה כתוב בורגונדי, אבל בפנים היה איזה סירופ. למשל האקדח הזה. זה אקדח. תיזהר, אפשר להשתמש בו. אני אוסר בכל תוקף. אתה אוסר? אם ככה שיר, רבותיי. מה אתה שירי? אני מתאים. אל תפתה אותי לשם. תפתה אותי לשם. Thank you.
בלתך. עני לי. אני הבאתי את ביתי אליך עם הקפיטונית שאתה תגיד לי איפה ביתי. זה בלתי אנושי. וגם אתה מוקדם מדי. כן. זה מצחיק. אני אדם מצחיק. אבל להרוג אנשים על זה שהם מצחיקים? לא, תצחקו עליי. אני ראוי לזה. אבל לקרוע את חזהו של אדם מצחיק? לעקור את ליבו? להשליך אותו על האדמה ולדרוך עליו? איך אמשיך לחיות? איך אמשיך לחיות? ואלה לא פושעים, אלה אנשים מכובדים, כולם ידידים של חריטה איגנט איבנה. לא יודעת כלום. לא. אתם כולכם כנופיה אחת. כולכם שותפים. אבל דעי לך, חריטה איגנט איבנה, שאפילו את האדם היציב ביותר אפשר להוציא מגדרו. לא צריך להיות רשע גדול כדי לבצע פשע. אבל אין לי כלום, אין לי בשביל מה, אז למה אני מתלבטת? חושה על אהובה, רצון לחיות. איך חשוב אבל לחיות? שאסור ואין טעם. לו מישהו היה עורך אותי. אז עליי לא רק ידעת. אני צריך להיות על ידך. להגן עלייך, אני כאן כדי לנקום את הסבל שסבלת. בלי העלבון הגדול ביותר זו החסות שלך. מלבד זה לא ספקתי שום עלבונות. את צרכנית מדי. ושבתו ופרטו, חברים טובים שלך, איזה כבוד יש להם כלפייך? הם לא מסתכלים עלייך כעל אישה, כעל אדם עלייך, כעל חפץ. אז איך? אני לא יכולה להיות שלך. חזרי בך! את חייבת להיות שלי! של כל אחד, רק לא שלך. אם כך, לא של אף אחד.